לפתוח בכמה עברות. ראשית אני נחוש ככה, כי ליאור אמר לי להתלבש יפה, ואני אומר לך שכשליאור אומר להתלבש יפה, הוא מתכוון בג'ים. דבר שאני רוצה כבר להתחיל על סתירה שראינו פה היום מהצד הזה של הבית. אורי התחיל את היום הזה בזה שהוא אמר לכם שאתם מאוד רציני, שעוסק בדברים רציניים, מדבר על אובמה, על נובל, על יהודים וערבים, מאז ראינו סרטון על גולף, ועכשיו אנחנו מדברים על טיפולים המיניים של ליאור. על כל גבר שמתחתן עם 10 נשים, יש 9 גברים שנשארים בין...